דור הקדוש, דף היומי, אנחנו עומדים בעזרת השם בפרשת וארא, עמודים ט"ז, י"ז וי"ח. אנחנו נשתדל לגמור היום את המאמר של ד' יסודות, נפש רוח מים עפר. אנחנו נמצאים בעמוד ט"ו, בטור ב', ועוד יש לדעת. אנחנו עדיין דנים בשילובים ובמצב החיריק, וההתחלפויות של הצדדים זה בזה. בעוד יש לדעת שמסיבת התהפכות המוחין, אין המוחין נשלמים על ידי הכלי. אין המוחין נשלמים אלא על ידי הכלי. שהיה להם מקודם, אחרת, הקו האמצעי. וזה שכתוב, תנפקה, מיה מדרום, יצאו מים מדרום. ועליהן בגבול צפון, ונכנסו בתוך הצפון. משום שהכלי, שהוא הדרום, אינו יכול להשלים הגר שבמוחין, די מים, עד שבאים בחזרה אל הכלי שלהם, שהוא צפון. ומצפון, נג די מיה. כי בצפון מקבלים שלמותם. אמרנו למות את זה. וכן במוחין, דש. שבכלי צפון. אז מה הכלל? הכלל שלנו, שהם נשלמים, אין המוחין נשלמים אלא על ידי הכלי. זאת אומרת, הם צריכים את הכלי. איזה כלי? שהיה להם קודם, אחרת הקו אמצעי. אז המים נשלמים בצפון. למה? כי בצפון מקבלים שלמותם. שם הכלי. עכשיו רוצה לברר מה הכלי, וכן במוחין דה אש שבכלי דה צפון. נפק אשה מצפון, ועל בדיוק כפה דה דרום. יצא אש מצפון, ועלה בתוקף של הדרום, כדי להשתלם שם. למה? למה צריך להשתלם שם? כי הדינים דה נוקבה, אין להם גילוי בכלי דה דרום. משום שהמסר נמצא שם למטה מן הכלים. מכיוון שמדובר על חולם, ובחולם, בדרום, המסך נמצא שם למטה מן הכלים, די כתר וחוכמה. שם הכלים די ימין די דרום, ואין הוביות המסך יכול לפגום משהו למעלה ממקומו, ועל כן. ומדרום נפק תוקפה דחמימות הלאמה, שביותם באים מדרום, אין בהם שום פגם כמובן. בגין דקות שמריחו שהוא סוד קו אמצעי, מכיוון שהקדוש ברוך הוא שהוא סוד קו אמצעי, עוזיף דה בדה. שערב זה בזה, ששואל משלמות הדרום ונותן לצפון, ושואל משלמות הצפון ונותן לדרום, וכן להפך. לכן הוא יכול להשלים את עצמו בדרום. אז האש משלים את עצמו בדרום, והמים משלימים את עצמם בצפון. אכן רוח ומזרח, עוד כלי, וכן עפר ומערב, עוד כלי, שניהם קו אמצעי. אין שום מופחיות בהם, בין אור לכלי. ואז זה יתרון גדול מאוד. אז הם לא חייבים את הצד האחר שישלים אותם. משום שבאים שניהם אחר הכרעת קו אמצעי. ועל כן אין עניין התהפכות המוחין נוהג בהם. ואין סיבה שתהיה השתנות בין אור לבין כלי. ולפיכך, רוח הוא מזרח, שזה קו אמצעי של זעיר אנפין, שניהם חם ולח. דהיינו גם הצד, גם הכלי וגם המוחין. כאילו, אותו קו אמצעי הוא נושא למסך דחיריק. שבו דינים דנוקווה הנקרא חם. ויש בו הערת גר שמושפעים ממעלה למטה הנקרא לח. אז לכן יש לו גם את צד הלח וגם את צד החם.
למה? מצד הדינים דינו כבר שבו חם. מצד הערה לגר שמושפע ממעלה, למה אתה נקרא לך? משום שישלים הגר בימין ושמאל דבינה. זה סוד תלת נפקה מחד. לא, זה מה שהוא עשה. שהתלת ג' קווים ביסוד נעשו מהזירן בין שאלה אליהם. אחר כך ירד למטה, וחד מתלת קיימה. זאת אומרת שהוא קיבל כבר את ג' הקווים מלמעלה וקיבל את הגר. אז עד לפה הוכיח לנו שחם ולח משתלם במזרח ולא צריך את הצד שכנגדו שהוא המערב. ואפר ומערב. שניהם קר ויבש. משום שהמלכות הנקראת אפר ומערב נבנית מקו שמאל דבינה. מבחינת הכלי שלו. אז מצד הכלי היא קו שמאל דבינה. הנקרא צפון, שהוא קר. זה הכלי, הצד. שוב שהיא נקבה, שיש בדינים לנוקבה. היא צריכה לקבל מיתוק מבחינת הכלי שבימין דבינה נקרא דרום. שהוא יבש. מהדרום. וכאן, באפר ומערב, אין פרש בין מוכיל לכלי. כלל. דהיינו בין מערב ובחינת הבחינה שלו שהיא קר ויבש. כי שני מקבלים מבחינת דרום וצפון, שהם כלים. והם מקבלים שניהם מבחינת הכלים שלהם, אז הם לא צריכים לעוד בחינה שתיתן להם את הכלי שלהם. והוא מטעם שהמלכות היא רק בחינת כלי. והאור שבה אינה של עצמה, אלא מזעיר אנפין. זה קצת שונה מהמזרח, שגם הוא לכאורה קו אמצעי שהוא לא צריך להשלמה של הבחינה שכנגד לכלי שלו, בשביל הגר. אבל ברוח ומזרח יש הפרש בין מוכין לכלי, כי המוכין שבו נקרא רוח מקבל מימין ושמאל. הנקרא עם אש ומים, שהם מוכין, והכלי שבו הנקרא מזרח מקבל מימין ושמאל דקלים הנקראים צפון ודרום. שהם כלים, כמו שנתבאר. אז יש לו גם את המוכין וגם את הכלים. אני יודע שהעניין הזה קצת מסובך, צריך לעבוד עם טבלאות ולראות את זה אחד לאחד. צריך לכל אחד לעבור על זה עוד פעם לאט לאט. לראות את זה בטבלאות, ולהבין רק את הרעיון, שקו אמצעי הוא דבר שלם מצד עצמו. והימין והשמאל צריכים תמיד את ההשלמה של כנגד. והם לא יכולים להיות שלמים מצד עצמם. כי אף פעם השמאל או הימין, הם כמו פרטים, ופרט לא יכול להיות שלם מצד עצמו, הוא צריך השלמה. אבל קו אמצעי יכול להיות שלם מצד עצמו. או באור בכלי כמו במזרח, או רק בכלי שבעצם המוכין שלו הם לא שלו עצמו, שהוא נתמך בזיר אנפין, ויודע המערב, הוא רק נתמך בזיר אנפין, אז הוא גם מקבל תכונה של קו אמצעי מצד הכלי המשמש את הזיר אנפין. זה בגדול מה שבא ללמדנו כאן. עוד מנבט. יגב נדע, צפון אבי דאבה. נמסית הריתוק פדשא, התאבי דאבה. ואנו דכתיב מצפון זהב יתה. דאש התאחיד באפר, והתאבי דאבה. ואנו דכתיב, אפרות זהב לו, ורז הדה שניים קרובים זהב. עכשיו הוא מלמד אותנו קצת קונצים. כל כך הרבה אנשים מחפשים מבחינה כימיקלית איך לעשות זהב, איך לעשות כסף במעבדה, במקום ללכת לחצוב ולחפש. הנה אתה כימיקה, כימאי, לא? תואר שני בכימיה, תראה, יש פה בזוהר כימיה. עכשיו תראה איך עושים כימיה בזוהר. עוד מבט. כן, זה עושה הצפון את הזהב.
איך הצפון עושה את הזהב? כי מצד תוקף האש נעשה הזהב. פעם שכתוב, מצפון זהב יתר. אז הזהב, האש, אחראי לזהב. כי האש נאחז בזהב ונעשה זהב. אז מה צריך? צריך עירוב של אש ואפר. פעם שכתוב, ואפרות זהב לא. וזה סוד שני קרובים זהב. מה הסוד? הוא לא אומר פה. אבל אם אין אפר, אין זהב. אבל איך מחברים את האש והאפר? זה עדיין לא מגלה לנו. אבל אנחנו רואים באמת מהאדמה, שם יש אפרות זהב. פירוש, כי האש הוא סוד הדינים של הקטנות דבינה. כשמתחבר האש עם האפר, יורד המסך ממקום בינה, בחזרה למקומו. ומתגלה החוכמה באפר. שהוא סוד המלכות. והוא סוד הזהב. וזה שכתוב, מצפון זהב יתה. כי שם מלובשת האש. וזה סוד שניים קרובים זהב. דיינו שנמשכו בהם המוחין דחוכמה נקרא זהב. אמנם, בלי אפר אין זהב. כי אין חוכמה מתגלה, זולת במלכות. כאן הודעה. וזה שכתב, אפרות זהב לא דיינו. שהמלכות, העני צריך לגלות את האש, את הזהב. ואם העני יכול לגלות את הזהב, אז הוא יכול לעשות על ידי זה זהב. אז אם המלכות יכולה לגלות את האש בתוכה, בלי להישרף, צריך בשביל זה כמובן אוויר, בלי להישרף יכולה לגלות את הזהב, אז היא יכולה לעשות זהב בלב, שיהיה לו לב זהב, ולא לב אבן. כי אז, כשמלכות יגלה את ה... לכן בית המקדש, יש בו עניין שהפנימיות שבו היא מזהב, וגם את הרבה מהדברים מצפים בזהב. למה? כדי לומר שלשם אנחנו שואפים, ללב זהב. גם אותו לא הקראתנו. מים התאחיד באפר, וקראו אותה בלחות העביד כסף. השתאה האפר התאחיד בטרן סיטרין, בזהב ובכסף, והתאיב ביניו. רוח האחיד למים ואחיד לאש, והפיק טרן כחד, דיו אין נחושת כלל. ואפר דקאמרן, כדיו בלחודוי, ביבי שהוקריאו דילה, נפיק ברזל וסימניך עם כהה הברזל וגומר. עוד מם ג' איך עושים כסף? מים נאחזים באפר. וקרירות של האפר בלחות המים עושה הכסף. שהוא סוד, אור החסדים שבדרום, המושפע ממעלה למטה, וכשמתחבר עם הקר ויבש שבאפר, מתבטל היבש שבאפר ונעשה לך. דיינו נוזלים ממעלה למטה. מדרגה זו של האפר נקרא כסף. אתה. הרי האפר נכנס בבית צדדים. בזהב ובכסף. וניתן ביניהם הרוח. וניתן ביניהם. הרוח אוחז במים ואוחז באש. להיותו קו אמצעי. הוא מוציא את שניהם כאחד. זאת אומרת שצריך את הרוח כדי להוציא מהאפר את הזהב והכסף. על ידי בית הצדדים שלו. הוא מוציא את שניהם כאחד, שהוא נקרא עין נחושת, כלל. זאת אומרת שיש לנו עוד מה שה... אוויר מוציא, או הרוח, כשהוא אוחז במים ואוחז באש, מוציא את שניהם כאילו עירוב של זהב וכסף. אבל הזהב לא נותן את כולו, והכסף לא נותן את כולו. שהוא נקרא אין נחושת. ואפר,
כשהוא לעצמו, כשהוא בפני עצמו בקור, בקר ויבש, כמו שאמרנו, יוצא ממנו ברזל, וסימנך עם כהה הברזל, ואפר שאמרנו נקראת יד כהה, כי המלכות הוא סוד התפילה של יד כנודע. אם כך אנחנו רואים ארבע מתכות, זהב מהאש והאפר, כסף מהמים והאפר, מהרוח שאוחז במים ובאש יוצא הנחושת, ומהאפר עצמו יוצא בקר ויבש, יוצא הברזל. אז זה לא באופן פשוט שאנחנו מחלקים זהב, כסף, נחושת וברזל מהבחינות. זה קצת יותר מורכב, אבל באופן כללי אפשר לומר שזהב שבא מהאש וכסף בא מהמים ומהרוח בא נחושת ומהפר בא ברזל. אבל אנחנו רואים שזה משולב. אבל זה באופן כללי. עוד ממדלת עברנו לעמוד יוד זין. ממדלת. והי אפר התאחית בחולו, וחולו עבדין בקה גם דלהון. תחזי, בלא אפר, לת זהב, הכסף ונחושת. דה כל אחד ואחד הוזיף לחברי מדילה, התקשרה דה בדה. והתאחית אפר בחולו, בגין דטרן סיטרין אחידן לאשה ומאיה, ורוחה התקריב בה, בגין אלין, טרן ועבית בה אביתה. והאפר הזה נאחז בחולם. דהיינו, באש, באש, רוח ומים. וכולם עושים בו בדומה להם, שהאש מוציא מהאפר זהב. שהוא דומה לו, וכן המים הוציאו בו כסף. שהוא דומה לו, וכולי. והרוח הוציא בו נחושת. בואו, בלי אפר אין זהב, כסף ונחושת. כלל, בלי אפר אין זהב, כסף ונחושת. כי כל אחד ואחד משאיל לחברו משלו כדי להתקשר זה בזה. ואפר נאחז בכולם. משום ששני הצדדים יש ומים נאחזים בו. שהקר שבו נאחז במים. והיבש שבו נאחז באש. והרוח שהוא זירם פי נקרב אליו. משום שהוא כולל אלו השניים, יש ומים. ועושה בו מעשהו. כי גם הרוח כולל אש ומים, שהחם שבו הוא מאש, הלך שבו הוא ממים. והכל בא לרצון לקבל. שממנו יש לנו את כל תוצאות הנראות. ממהי. ממהי. אשתך אחד אחד התחבר אפרה בעדיו, אביד וליד אפרה חרנין כגבנה דלהון. גבנה דזהב וליד אפרה סוספית הירוקה, דיו כגבנה דדהב הממש. כגבנה דחסף, הוליד אופרת. כגבנה דנחושת, הילה, הוליד כסתירה, דיו, נחושת זוטה. כגבנה דברזל, הוליד ברזל, וסימניך ברזל וברזל יחד. נמצא שהאפר התחבר עמהם, עם אש ומים רוח, שהוציאו בו זהב, כסף ונחושת, השיג האפר כוח. והאפר עשה בהוליד מתכות אחרות בדומה להם. בדומה לזהב וכסף ונחושת. הוא כהן הזהב, מוליד האפר, פסולת הזהב. סוספיטה, כך היא נקראת, פסולת הזהב. שהוא ירוק כמו זהב ממש. הוא כהן כסף, הוא מוליד אופרת. הדומה לכסף. הוא כהן הנחושת העליון, הוא מוליד בדיל, הנקרא נחושת קטן. הוא כהן הברזל, הוא מוליד ברזל אחר. בסימנך ברזל בברזל יחד, שמשמע שיש שני מיני ברזל. אז יש לנו את הסוספיטה, עופרת בדיל וברזל אחר. עוד מימבר. מימבר, תחזי, אש רוח מים ואפר, כולו אחידן דבדה, והתקשרן דבדה, ולאווה בהו פירודה, ואפר דה, כד אי הוא הוליד לבטר, למה התקשרן דבדה, בינו נילאה, כמדע תמר, ומשם יפרד ועלה לארבעה ראשים, באלין אווה פירודה. בואו ראה, אש רוח מים אפר כולם אחוזים זה בזה ונקשרים זה בזה ואין בהם פירוט. ולפיכך גם זהב כסף ונחושת שיצאו מהם אין ביניהם פירוט. אבל
עפר. אבל עפר זה, כשהוא מוליד אחר כך, דיינו הסוספיטה דדהבה, העופרת הבדיל והברזל, הם אינם מתקשרים זה בזה, כאלו העליונים. דיינו, ראינו בזהב, בכסף נחושת, מתערבים זה בזה. אבל הסוספיטה עופרת בדיל וברזל לא מתערבים זה בזה, כל אחד עומד בנפרד. משם ייפרד, והיה לארבע ראשים, ובאלו, באלו שבאים מהמלכות, יש פירוד. עוד ממזיין. ממזיין. בגין דעה אפר, כדי הוליד בחילה דתלת אילאה, בפיק ארבעה נערים, דתמן, משתכחי אבני יקר, ובאתר חד אינון, דכתיב שם הבדולח ואבן השועם. ואילין אבני יקר, דינון תריסר, ואילון לארבע סטרי אלמה, לקובל תריסר שבטין, דכתיב האבנים, תהיינה על שמות בני ישראל, 12 על שמותם. ואילין תריסר בקר, דינון תחות ימה. כי כשאפר הולד בכוח ג' עליונים, כשהוא לעצמו הוציא ארבע נערות, ששם נמצאים אבנים יקרות, ובמקום אחד הם, דיינו, בנהר פישון, נער החוכמה. שיצא מכוח האש שבאפר. האש שבאפר, זה זהב, שכתוב שם הבדולח ואבן השוהם. ואלו הבני יקר, הן י' ב', ואין לדלת רוחות העולם ג' לכל צד. כמו בחושן. כי כשנכללים זה בזה, יש מים רק ג' לכל צד, לכל אחד. מאש מים רוח, אפר, ולא דלת לכל צד. משום שאפר אינו מאיר מעצמו כלום, אלא רק מקבל בלבד. והם כנגד י' ב' שבטים. עברנו לעמוד י' ח'. שכתוב, והבנים תהנה לשמות בני ישראל. 12 על שמותם. ואלו הם י' ב' בקר העומדים תחת הים, שעשה שלמה. עוד ממחת. ממחת, תחזי, כל ארבעה סטרין אילאין דקאמרן, אף על גרד מתקשרן דבדה, ואינון קיומה דללה וטטה, קיומה דאלמה יתי רוח, בגין דחולה קיימה בגיני, ונפשה לה קיימה אלה ברוחה, דהי גרה רוחה אפילו ריגה חדה, נפשה לה רחילת להתקיימה. ורז דקטיב, גם בלא דעת נפש לא טוב. נפשה בלא רוחה, לאו יהיו טוב. ולא יכלה להתקיימה. בואו, כל ארבע בחינות שאמרנו, אף על פי שמקושרים זה בזה, והם קיומו של העולם, מכל מקום, קיומו של העולם בעיקר הוא הרוח. משום שהכל מתקיים בשבילו. והנפש אינה מתקיימת, אלא ברוח. אם יחסר הרוח ממנה אפילו רגע אחד, אין הנפש יכולה להתקיים, וזה סוד שכתוב, גם בלא דעת, נפש לא טוב. והדעת הוא קו אמצעי שנקרא רוח. כי נפש בלא רוח אינה טובה ואינה יכולה להתקיים. משמע שחייב דעת לאדם. שבלי דעת הוא לא יכול להתקיים. עוד ממתת. ממתת בתחזי. אינו תריסר דקאמרן, אינו תריסר אבנין. אינון תריסר בקר דתחות ימה, בגין כך נטלו אינון תריסר נשיאין, כל הבקר לעולה 12 פרים מגומר, וחולה רזה אילאו, אומן דישגח המילין אלין, ישגח ברזה דחוכמתה אילאה דעיקר דחולה בה. בואו, אלו י' ב' שאמרנו, הם י' ב' אבנים. הם 12 בקר, שמתחת הים, מתחת המלכות, שעשה שלמה. כי אנו כבר נקראת ים, והיא עומדת על י' ב' בקר. שם ארבעה בקר, הכלולים כל אחד מגימל, שבעולם הבריאה. ומכונים בקר. להיותם בעיקר בשליטת השמאל. וצריכים לזכור זה שבקר זה שמאל. שנאמר ופנה שור שהוא בקר לשמאל, משמאל, גבורה. משום זה לקחו אותם י' ב' הנשיאים, שנאמר כל הבקר לעולה 12 פרים,
והכל סוד עליון הוא. ומי שיסתכל בדברים אלו יבין בסוד חוכמה עליונה שבה עיקר הכל, דהיינו, שמי יראה את זאת החלוקה יבין שהחלוקה הזאת היא חלוקה שמתארת את גדלות הנקבה, שהיא המלכות, שזה, הגדלות הזאת של הנקבה, היא מחזיקה את המלכות שיכולה לבוא בהשתוקקות כדי לעשות זיווג עם הזכר. עוד נון. אמר רבי שמעון, הד אמר רבי חזקיה, דחד ברכות שבריחו לאדם, מאפרד המקדשה דלתת ההתברי. מאפרד המקדשה דלאלה, התייב ונשמתה. כמעט אחד התברי מאפרד דלתתה, התחברו בתלת סתרה, יסודי אלמה. אך חינמי, קל התברי מאפרד דלאלה, התחברו בתלת סתרה, יסודי אלמה. וישתלים אדם, ואנו דכתיב, אשרי אדם לא יחשוב השם לא עוון, ואין ברוחו רמייה. ומתי לא יחשוב השם לא עוון? בזמן שאין ברוחו רמייה. אמר רבי שמעון, זה שאמר רבי חזקיה, כשברא הקדוש ברוך הוא את האדם, דהיינו גופו נברא מאפר בית המקדש שלמטה, שאמרנו שזה אפר שמעורב בבינה, שהוא מלכות. הנה, מאפר בית המקדש של מעלה, שהיא בינה, ניתנה בו הנשמה. כמו כשנברא מאפר שלמטה, נתחברו בו, באפר ג' בחינות יסודות העולם, שם אש רוח ומים של מטה, כך שנברא מאפר של מעלה, נתחברו בו באפר הזה ג' בחינות יסודות העולם, אש, רוח ומים של מעלה. והאדם נשלם בגוף ונשמה. והיינו שכתוב, אשרי אדם לא יחשב השם אבון, לא אבון, ואין ברוחו רמיה. מתי לא יחשב השם לא אבון? בזמן שאין ברוחו רמיה. דהיינו שיש לו נשמה מבינה. אז, אם יש לו נשמה מבינה, אז אין בו רמיה. מה יוצר אצל האדם רמיה? אם הוא מגדיל ועולה לבחינת בינה, לגדלות של השפעה, אז יודע שהאפר הזה שלקח הוא אפר שבא מבינה, מאפר בית המקדש, ולא אפר סתם. כי אם זה אפר סתם, זה מלכות שלא התקללה בבינה. אז אם התקללה בבינה ואתה לא מוציא את זה מהכוח אל הפועל, אז אתה ברמייה. נון א'. נון א'. תחזי, משה השתלים יתיר מאבן, בגין דמלי לימי קודש הבריחו, מדרגה אלה יתיר מכולו. משה פנימה דבי מלכה אלה אהבה, ועל דקתי ואירה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב וגומר, והעוקים לנמילה. בואו, משה נשלם יותר מן האבות, משום שדיבר איתו הקדוש, אמו הקדוש ברוך הוא, ממדרגה יותר עליונה מכולם, מחזהו למעלה. ממדרגה יותר מכולם, ממדרגת האבות. ומשה היה פנימי של בית המלך, שהוא זעיר אנפין. דהיינו שהיה מבחינת הדעת, שהיא פנימיות זעיר אנפין. ועל כן כתוב, וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, בקל שדי, ושם הוויה לא נודעתי להם. וכבר בארנו הדברים. מאמר ארוך, יפה, קשה, וחייב ללמוד אותו, ואני פונה לכולם, אנחנו לומדים פה דף היומי, אבל זה מאמר שצריך ללמוד אותו לאט, כדאי לחזור עליו בזמנכם הפנוי, גם אם אין פנוי כדאי לפנות זמן כדי לחזור עליו, כי מאמר מאוד מאוד חשוב, מאוד מבהיר את הקשרים בעולמות בין הבחינות, בזווית אחת מאוד חשובה, גם של הקשר בין האדם לעולם. לא הספקנו ככה להעביר את היסודות באופן מספיק, אני מרגיש שיש פה פספוס גדול במאמר הזה, אבל בעזרת השם אנחנו נלמד אותו יותר לאט, ונגיש את זה גם לכל הלומדים, גם בצורה יותר רחבה בעזרת השם, בלי נדר, כי ככה ללמוד את זה זה כמעט חטא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מדוע אין המוחין נשלמים אלא על ידי הכלי שהיה להם מקודם הכרעת המוחין? שאלה שנייה, מדוע
נצרכת השלמת המוחין על ידי הכלי של הדרום מהצפון ושל הצפון מהדרום, ואולם של המזרח לא נצרך לאותה השלמה. שאלה שלישית, כיצד נעשה הזהב, הכסף, הנחושת והברזל? שאלה רביעית, מהם המתכות שנולדו מהאפר? ובמה הם שונים מאלו שנולדו מלמעלה? דהיינו מאש רוח מים שבאו לאפר. שאלה חמישית, על מה הוא עיקר קיום העולם ומדוע? שאלה שישית, מהי החשיבות הגדולה של החלוקה ל-י"ב בבחינת י"ב אבנים וי"ב בקר שמתחת הים וי"ב אבני השוהם וי"ב שבטים וכו'? שאלה שביעית, כיצד על פי רבי שמעון באות נון נבדק האדם שאין בו רמייה? עד כאן היום, תודה רבה.